ובאמת, זכות להיות חלק, אפילו לרגע מהדבר הזה. אני מבינה שכפי שהסבירו לי פה, שהנושא שלנו הוא כל העניין של חסימות, נשב רגע נוח כזה, שבעצם מה שבחרתי להביא זה חסימה שיחסית נפוצה ומוכרת, והרבה פעמים אני חושבת שלא מבינים עד כמה היא מפריעה בהיווצרות של קשרים בריאים, אז רציתי לחדד אותה, אבל ממש לקחת אותה לעומק, לכל מאיפה זה בא, מה זה עושה, איך זה נראה, ואיך מוציאים את זה, ואיך עוזרים לזה לעוף, וליצור קשרים באמת באמת מעולים וטובים. אז הנושא זה כל העניין של ריצוי. כל הנושא של ריצוי. ריצוי זה באמת קודם כל ריצוי כשרואים אותו בפועל, כשרואים מישהו מרצה, זה נראה משהו נורא נחמד. נגיד, באמת, אחד הילדים שלי, גם אם יש לך עובד כזה, זה אחד הדברים הכי נחמדים בעולם. זה מופיע בצורה נורא נעימה, נורא טובה, נורא כיפית. אחד הילדים שלי, היום הוא כבר גדול, אבל כשהוא היה קטן, ממש מזהים את הריצוי מאוד מאוד מהר, שהוא נראה שיא הטוב. באמת, זה גם התכונה שהכי... רק הייתי אומרת מי יכול לעזור, עוד לא אמרתי במה, הוא כבר היה מתייצב. כן, אמא, עכשיו, בא לך רק לנשק לך, ונוש, איזה נשמה ואיזה. ולאט לאט קלטתי שהוא פשוט, כאילו, נזכות שעשינו יום כיף כזה ביחד, ואמרתי לו, אז מה בא לך? מה אתה רוצה שנעשה? אמא, מה שבא לך. עכשיו, זה להתעלף מרוב חמודות, כאילו. ואני אומרת לו, בסדר, אני כל היום שלי פיניתי כדי שיהיה לך כיף. מה בא לך? באמת, מה שאת רוצה, אמא. אמרתי לו, תקשיב, עוד פעם אני אומרת לך, אני רוצה שיהיה לך טוב, אז מה טוב לך? חצי שעה בערך לקח לו ממש לברר עם עצמו מה טוב לו, מרוב שזה לא היה פשוט לו, מרוב שהוא היה רגיל להתנהל בצורה של מה טוב לאחרים, והכל סבבה לו, כאילו. עכשיו, איפה הרצון שלך? זה השאלה. ברגע שהוא זיהה מה הוא רוצה, ושזה נורא היה לו לגיטימי, שזה היה לו חדש מאוד, לא כי לא נתנו לו, כי הוא לא היה רגיל בתוכו לתת את הדגש והמקום הזה, את החשיבות למקום הזה, אז ברגע שזה פתאום נהיה דרך חדשה אצלו. עכשיו זה גם מופיע בהרבה דברים, אני בכוונה מתחילה דווקא מהצד של ילדים, כי זה כל כך נראה מהמם, זו תכונה שהיא כאילו, איזה יופי, מה יותר מאשר לעשות למען האחר? אנחנו כל הזמן חנכים לזה וכל הזמן לומדים את זה. ועדיין יש מאוד מאוד רווח, כאילו עדין אבל מאוד משמעותי, בין לעשות למען האחר לבין לרצות. ושם זה נכנס גם איפה צריך לזהות את זה אצל מי שבא אלינו לאימון, שבעצם איפה זה מקסים ואיפה זה מתחיל לעשות בלגן. אז אני רוצה לפני שנתחיל להתייחס באמת איך רואים את זה ואיך מזהים את ההבדלים, לדבר על למה זה כזה קריטי, כאילו עד כמה קריטי שבן אדם יהיה הוא. בטח כשמדובר על קשרים זה מקבל 2000 פעמים את המשמעות ואת למה זה כזה חשוב. אבל בכללי הגדול, הקדוש ברוך הוא מסביר לכל חי רצון, ויש לך חיים, אז יש לך רצון, ויותר מזה זה שהרצון הוא החיות, לא, הוא הביטוי הכי חזק לחיות, והמשביע לכל חי רצון הזה, אני הבאתי שני פירושים על זה, אחד זה של המצודת דוד, שהוא אומר, פותח את ידיך, אתה פותח את ידיך, הוא משביע לכל חי לפי רצונו ותאוותו. כלומר, הפותח, זה פותח לך לפי הרצון שלך. אתה ממש מנחה כאילו את הקדוש ברוך הוא במה לתת בה. אני בוחר את הצורה של השפע, ואתה משפיע שפע. זה מצודת דוד. והמלבים עוד יותר מזה אומר, שהרצון הוא הפותח ידי השם לתת שפע. עוד פעם, הרצון, השם משביע לך רצון, והרצון שלך הוא זה שפותח את ידי השם לתת לך שפע. כלומר, הרצון הוא ממש מפעיל רציני של המציאות, אחי.
וזה קריטי. עכשיו, ברגע שאנחנו מדברים על מרצים, הם לוקחים את הרצון שלהם, ושמים אותו טיפה בצד, ולוקחים רצון של מישהו אחר, והרצון של מישהו אחר נחשב יותר מהרצון שלהם. זה בעצם ריצוי. ריצוי זה שאני לוקח רצון של מישהו, ואני משליט אותו קצת על הרצון שלי, מרצוני אני עושה את זה, כי זה נראה לי נכון, נראה לי טוב, אבל בעצם באותו רגע אני, אפשר להגיד, זז מהמסלול הפשוט שלי, שהשם נטע בתוכי את הרצון לטה-טה-טה-טה, ואני מזיז אותו ולוקח רצון שלי, בעצם הולך במסילה שהיא לא שלי. עכשיו, אין בעיה טיפה לעשות למען, להשתדל, לתת, לוותר, לזה, הכל, עוד מעט נראה את ההבדל, הכל במודעות, מה שלי, ואני מכאן זז לכאן. אצל מרצים אין את המקום של התייחסות רצינית לרצון שלהם. הוא פחות בערך שלו אצלהם בראש מהרצון של האחר, וככל שאני מבטל פה ומלוקח את שלך במקום, אני ראוי להערכה. או אפילו לא ראוי להערכה, זה כאילו, זו צורת, כן, זה ראוי להערכה אצלהם מאוד. עכשיו, זה הבדל מהותי. עוד שנייה נחזור גם לזה, אני רוצה עוד קצת להביא משהו. ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. אז אומרים שהבחירה היא בחיים, לא בטוב. תראו איזה מדהים זה. נתתי פה את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע. הם באים ביחד אומנם, החיים והטוב, אבל זה 4 דברים, וגם אומרים לנו, בחרת בחיים. בחיים, לא בחיים ובטוב, בחרת בחיים. ומה זה הבחירה בחיים? זה שוב קשור לרצון, זה שוב קשור לאיזה, מה מחיה אותך? מה העניין שלך? שזה משהו שמגיע מלמעלה, אחד מחיה אותו זה, ואחד מחיה אותו זה. מה, אני החלטתי מה יחיה אותי? לא, יש איזה מקום אלוקי שהגיע אליי ונטע בי שיצירתיות מחיה אותי. אחד הנתינה מחיה אותו, אחד החקירה מחיה אותו, אחד לא יודע, כל אחד והדבר שמחיה אותו. עכשיו, אם בן אדם מוותר למען, הוא מוותר על משהו כל כך מהותי שלו, שזה גם ברובד האלוקי, הוא פוגע בעצם בתיקון שלו, בייעוד שלו, ועוד מעט נראה כמה זה פוגע ברובד הזוגי, עד כמה זה מפריע להיווצרות של זוגיות בריאה. אני אספר לכם סיפור קטן, זה סיפור זה לפני המון שנים, אני זוכרת שהיינו כמה בנות, נסענו בטרמפ, אז עוד היה אפשר לנסוע בטרמפים, אני לא תחתם, אנחנו ברמת גן, אין אצלנו את זה כבר. אבל אז אני זוכרת שנסענו לקלייזנרים, ולקחנו טרמפ מראש פינה למעלה לצפת, ונכנסנו, ואני נכנסתי, הייתי ליד הנהג, והנהג הזה, זה היה משהו מאוד מוזר. אני זוכרת שכזה, מילאנו לו את האוטו, אפילו היינו אחד יותר מדי, הוא לא אמר כלום, אז זה בסדר, הוא אומר, כן, כן. תוך שנייה הוא שאל אותנו, טוב לכם, אתם רוצים מזגן, אתם רוצים חלונות, אתם רוצים, כאילו, מה טוב לכם? עכשיו, מה זה טוב לנו? אנחנו עלינו על טרמפ, כאילו, תעשה מה ש... עכשיו, מה זה מה אנחנו? מה שטוב לך. אז הוא אמר כזה, לא, איך שטוב לכם, מה שטוב לכם. ואני כזה, לא יודעת, כאילו, אפשר ככה, קיצר. תוך כדי דיבור, אמרנו, אני ישר מדברת, ככה אז אני אמרתי לו, אתה גר בצפת? מבוגר כאן. אז הוא אומר, לא, אני פה מראש פינה. אז הוא אומר, אני נוסע לצפת כי אני עוסק בריתוך, את מכירה את זה עם כל האור והזה של זה? אמרתי, כן. אז הוא אומר לי, אז אסור לעשות את זה בלילה, כי הפער בין הגיצים של האש לחושך, באישון זה מתקבל לא טוב וזה יכול לפגוע בראייה. אמרתי לו, אוקיי. אז הוא אומר, אז אתמול הגיע איזה מישהו בלילה, ואמר שהוא צריך איזה משהו. ואמרתי לו שאי אפשר לעשות את זה בלילה. אז הוא אמר שהוא חייב את זה למחר, וזה וזה. ואני אומרת לו, ואתה עשית את זה? אז הוא אמר, כן. אמרתי לו, אבל אתה יודע שזה יכול לפגוע לך בראייה. אז הוא אומר, אבל אמרתי לו, אבל הוא ביקש וזה, והסברתי לו שזה יכול, אני יכול להיות עיוור מזה, אמרתי לו. והוא עדיין ביקש, ואני שמעתי את זה. אני לא, הייתי בכיתה י"ב. ואני זוכרת שהייתי בשוק, ואמרתי לו, אתה רציני? כאילו,
וואי, ועכשיו אני לא רואה טוב, אז אני נוסע לרופא לבדוק את העיניים. ואני הייתי כל כך מזועזעת, אמרתי לו, מה זאת אומרת, מה שעשיתי לו שם דיון, אמרתי לו, מה, ואם עכשיו אתה, אם יבקשים לך, כל דבר שמבקשים לך, אתה מוכן לעשות, מה זאת אומרת? אין לך, איפה הרצון שלך? אני אומרת לו. אז הוא התחיל להגיד, לא, אני כזה, אני כזה. אמרתי לו, מה, אם אשתך תבקש זה וזה, לא משנה מה היא תבקש? הוא אומר, לא משנה מה, אני תמיד לא. אם הילדים שלך יגידו שהם רוצים לנסוע ללא יודעת מה, וזה נראה לך הזוי, אני ארשה להם. יגידו שרוצים $1,000,000, אני אשיג עד כמה שאני יכול. אמרתי לו, מה, אין לך לא? אז הוא אומר, לא, אין לי לא. אז אמרתי לו, היום אני אומרת איזה פעורה, שאמרתי את זה, אבל אמרתי לו את זה. אמרתי לו, אז בעצם כאילו לילדים שלך קצת אין אבא, ולאשתך קצת אין בעל, ולך קצת אין אותך. אני לא יודעת איך אמרתי את זה, עזבו, כאילו זה, עזבו טעם. אבל הוא אמר, למה? תסבירי לי למה. זה כל זה בין צפת כן? חושבים על זה קצת הרזיה. אז אמרתי לו, כי כאילו אין באמת מה אתה חושב על זה, איפה אתה מול זה, איפה אני שלך מול הדברים האלה. אמרתי לו, מתי עשית משהו שאתה אוהב פעם אחרונה? אז הוא אמר, וואלה, לא יודע מי זה, אמרתי לו, עזוב, אוהב. מתי אכלת, יש משהו שאתה אוהב שאתה אוכל? אז הוא אמר, מה שנותנים לי זה מה שאני אוכל. כאילו מחיקת האני. אז אמרתי לו, תגיד, פעם, מה אהבת? כשהיית ילד, מה אהבת? הוא אמר, אהבתי גלידה פיסטוק. אז אמרתי לו, מתי אכלת פעם אחרונה גלידה פיסטוק? וואי, 20 שנה, 25 שנה. אז אמרתי לו, אני מזמינה אותך לגלידת פיסטוק. והלכנו כולנו לאכול גלידת פיסטוק כשהגענו לצפת. באמת, ככה זה היה. הוא היה בשוק. הוא אמר, כאילו, מה, וזה, אמרתי לו, עכשיו, אם אתה אוהב את זה, תן לך את זה. אם קשה לך זה, שיקפצו כולם ותגיד להם, אני לא עושה, כי העיניים שלי יותר חשובות לי מהדבר הזה. קיצר, לאט לזה. עכשיו, למה זה סיפור שבאמת מסביר עד כמה כשמישהו, הוא קיצוני לחלוטין הסיפור הזה, כן? אבל הוא מסביר עד כמה הבן אדם, אם הוא בריצוי, ופה זה קיצוני, אבל הוא בעצם קצת מוחק את עצמו. וכשמדברים על זוג, כשמדברים על כאילו קשר, והמון בנות נופלות בזה, מרוב רצון שיהיה קשר, מרוב רצון שיהיה לו טוב, מרוב רצון שהוא ירצה, מרוב רצון למצוא חן, מכל הדברים האלה, בעצם יוצא מצב שהן מגיעות, ממש הייתה מי שאמרתי לה, תגידי לי כמה מהפגישה הראשונה הזאת, באחוזים, כמה היית את? אז היא אומרת לי, וואי, 20. כל השאר, היא רק קלטה איך טוב לו, מה הוא רוצה, מה הוא היה שמח לשמוע, ונהייתה קצת זאתי. ואז אמרתי, עכשיו תקשיבי, נגיד שהוא ירצה, איזה יופי הוא ירצה, ותמשיכו וזה, הוא בעצם רצה משהו שהוא לא קרוב אלייך, 80% לא את, והוא רצה את זה. קצת בעייתי, לא? כאילו, ואז מה? ואז לאט תגלי לו שהוא קצת טעה וקצת זה, כאילו זה... ואז באמת המשימה שלה הייתה, זה משימה מאוד נדבר איך עושים את זה באמת, כאילו איך להגיע למצב שאני מסוגלת להיות אני, אבל אולי תסביר טיפה עוד קצת משהו לפני זה, שבעצם יש דבר כזה שנקרא צורת השתייכות בגילאים ממש פיצים, כאילו עד 2 כזה, שכמו שגפן, מי שפעם יצא לו לראות איך מגדלים גפן בהתחלה שלה, זה כמו איזה 5 ענפים כאלה שגדלים מאותו מקור, ואז לוקחים אחד, מרימים אותו, מדלים אותו מה שנקרא, וקושרים אותו למעלה, והוא עומד להיות גזע. כל השאר, שהם נובעים מאותו מקור ושותים את אותם מים, לא יהיו גזעים. וזה קצת הזיה, חשוב על זה. הרי זה אותו מקור, אותם מים, והוא יהיה גזע. למה? כי הרימו אותו, כי בחרו בו. עכשיו, זה מוזר מאוד, אבל זה ככה פועל. ובעצם בנפש אנחנו בנויים אותו דבר. אנחנו נולדים עם כל מיני כוחות, ובתור ילדים אנחנו בוחרים מתוך כל הכוחות איזה אחד שאנחנו מרימים, ובסוג של זה אני. זה אני, בתפיסה הפנימית. אחת זה יהיה אני היפה, אחת זה יהיה אני החכמה, אחת זה אני הילדה רעה,
אחד זה אני המצחיקה, כל אחד מה ש... היי, נהיה לנו השתקה, הנה הסתדרנו. אני אומרת שכל אחד בעצם בוחר לו. המרצה בגיל מאוד מאוד צעיר בעצם בוחר אני הטובה. היא בוחרת את אני הטובה הזאת. וברגע שהיא בחרה אני הטובה, אז במשך השנים היא כאילו חייבת להיות הטובה, היא עומדת על הגזע הזה, זה היא. זה המשמעות שלה בעיניה, זה איך שהיא תופסת את עצמה. אז בעצם יוצא מצב שפתאום מה, להגיד לא, או פתאום להיות זאת שזה לא נראה, אז מה בעצם, כאילו, אז מה בעצם קורה כאן? איך אני יכולה להיות שבאמת פשוט, רגע, למה אני לא רואה פה? הנה אתם. נעלמתם לי לרגע. אז ככה, אז במשך השנים, זה עוד דבר, אנחנו עדיין בכמה דברים כלליים שגורמים לבן אדם לא להיות עד הסוף הוא, שעם הזמן הילדה הזאת תגדל, היא תהיה מאוד הטובה הזאת, את תמיד נותנת לכל מה שמבקשים, רוצה שנלמד ביחד, כן, אפילו שזה רע לה ללמוד ביחד, היא יודעת רק ללמוד לבד, וכו' וכו'. ובעצם היא תגיע למצב שזה יתחיל, ובדרך כלל זה קורה באזור של הדייטים, זה מתחיל להיות לא טוב, זה מתחיל לא לשרת אותה. הדבר הזה מתחיל לא לשרת אותה, או שמדי מנצלים אותה בעבודה, בזה, הרי תמיד מבקשים ממי שיגיד כן, נכון? ממי יבקשו, מה הוא שיגיד לא? אז מבקשים ממנה שוב, היא מרגישה תמיד, אבל למה הם לא מבקשים מישהו אחר? למה שיבקשו מישהו אחר? הם מבקשים ממך ואת סבבה, אז כאילו, אין סיבה שלא. וכו', וגם מתחיל להיוותר אצל האנשים האלה איזה כעס, או איזה תסכול, או איזה... ולא נעים להם, כי כאילו, אנחנו לא אמורים לכעוס, כאילו, מה? אבל למה הוא תמיד מבקש ממני? ולמה הם תמיד מנצלים? ולמה כל הזמן קוראים לי לשמור על האחיינים? ולמה כל מיני כאלה? וכאן נכנס עוד עניין חשוב מאוד מאוד, שזה גם המקום של, באיזשהו שלב בחיים שלה, וכשזה מפסיק לשרת אותה, זה מתחיל לתסכל אותה. ואז כאילו מגיע איזה קשר. עכשיו, בקשר היא פועלת בדיוק כמו שהיא רגילה לפעול. היא מרצה, היא נחמדה, היא מסבירה, היא כאילו נורא למען, נורא מביאה, ובעצם קורה אותו דבר שקורה בהרבה מקרים. מה זה בעצם ריצוי? זה כשאני והוא נפגשים, אבל אני קצת מזיזה את עצמי, הוא יותר חשוב ממני. הרצון שלו, הבחירה שלו בי, הקשר הזה וזה. ברגע שאנחנו, הרי יש 100% לקשר, ברגע שאנחנו נהיים קצת ככה, אז השני בלי שהוא רוצה משלים ל100%, והתחושה היא כאילו שהוא משתלט. גם אם הוא לא השתלטה. התחושה היא כאילו שהוא משתלט. ואז נוצר משהו לא בריא כזה. עכשיו, דבר נוסף שקורה למרצים, והוא הכי תוקע קשרים, זה שהם לא מתעמתים. הרי מה זה כאילו המרצה? מה עומד בבסיס שלו? שהוא בכלל, הדבר שהוא הכי אוהב זה שלום, הרמוניה, אהבה, שכולם טוב להם. אז כשאני נתקל במשהו שהוא רצון אחר של השני, אני מפחד מעימות, אני מפחד מקונפליקט, אני לא מוכן, לא, אני כל כך מעדיף שסבבה פה, גם אם לי יהיה קשה, עדיף לי מאשר שיהיה פה לא סבבה, או מאשר שנריב. מבחינתי זה כמו מלחמה, כאילו, לריב זה מלחמה, אז אני לא, אז עדיף שלא, עדיף שאני אהיה במקום הזה שסופג, סובל קצת, גם למדתי כבר עם עצמי לבלוע את זה יפה, אני כבר רגילה לזה, זה לא כזה מאיים עליי לבלוע, נכון, פעם תהיה לי איזו התפרצות, נכון, אבל היא לא תהיה על הבן אדם שעליו צריך להתפרץ. היא תהיה על איזה מישהו אחר איפשהו. למה? כי אני לא, הוא חשוב, אני שומרת, וכל המצב הזה חוזר על עצמו בעוד קשר ובעוד קשר, והיא לא אומרת. והמצחיק הוא שברוב המקרים בקשרים האלה,
זה נגמר מהצד של הבחור, כשהבחורה היא מרצה. הרבה פעמים זה נגמר מהצד של הבחור. למה? למה? הרי לכאורה יש לך הכל. היא אחלה בן אדם, היא הכי כאן, היא זה. למה הרבה פעמים זה נגמר מהצד של הבחורים? בגלל שהם לא מרגישים שיש פה מישהו. בדיוק כמו שאמרנו על ההוא, שהוא אמנם בהגזמה, אבל לא היה אבא, ולא היה בעל, ולא היה זה. למה? אין פה מישהו, הם מרגישים את האין מישהו הזה, אז אין קונטרה, אין שניים. עכשיו, אם זה לא בן אדם נצלן, שרק רוצה שהיא תעשה מה שהוא אומר וזה, זה יפריע לו. יש את אלה שזה סבבה להם. תהי שקטה חמודה, שקט, תעשי מה שזה, ונגמר. יש כאלה. ויש כאלה שלא. עכשיו, מה קורה? וואי, יש לי על זה סיפור, תקשיב, אחד הסיפורים החזקים, שהייתה מישהי, זה כבר היה לפני איזה 12 שנה, הגיעה מישהי, היום אני כבר רואה את התוצאות של זה, אחרי 12 שנה, היא כבר עם 4 ילדים, והיא אמרה, היא הגיעה אליי אחרי שהיא, כאילו אירוסים שנשברו, והיא הייתה שבורה לגמרי, למרות שהיא זאת שפרקה את זה, והיא אמרה לי, תקשיבי, הקשר הזה נגמר, בגלל שהסוף שלו היה שאני הייתי חולה יום אחד, אחרי שכבר הם התארסו, היא הייתה חולה, בערך שבוע אחרי שהם התארסו, והיא ביקשה ממנו, היא הייתה כזה חצי גמורה, הייתה במיטה, ביקשה ממנו שיביא לה איזה כוס מים שנמצאת באיזה מקום, והוא כזה אמר אחר כך ואין לו כוח כזה, משהו כזה. עכשיו זה עשה לה שבירה של בעצם, כאילו פתאום נפל לה איזה הסימון על זה שהיא כל הזמן רק נותנת ומשקיעה ומביאה ועושה, והוא יודע מה הוא רוצה והיא רק אחריו כל הזמן, אבל ברמה כנראה כזאת קיצונית, אחרי זה התברר שהיא באמת, היא ברמה כזאת קיצונית בחיים שלה, היא גם לא מבקשת כלום, אז עד שהיא ביקשה, והיא הייתה באמת במצב שהיא לא יכולה לבד, כשהוא לא הביא לה את הכוס מים הזאת, נפל לה כל מה שעד היום הוא לא עשה. וכל מה שהיום היא גם, כשהיא זה טיפה כלום. פתאום זה, ומזל שזה קרה לה, זה פשוט היה נס שזה קרה לה, כי באותו רגע היא קלטה את כל התמונה כולה, ואני אומרת, זה השגחות פרטיות. והיא באותו רגע אמרה לו, אני ממש מבקשת שתלך, הוא היה בהלם, זה הדבר האחרון שהיא יודעת לעשות, הוא הלך, וזהו, היא פשוט התקשרה להגיד לו שלא יחזור אותה. הוא אמר לה, מה, בגלל מה? הוא אפילו לא שם לב שהוא לא הביא לה, הוא פשוט לא ראה את זה, הוא לא ראה את הרצון שלה בכלל. בסוף היא הסבירה ואמרה לו, ואז כשהיא הגיעה אליי, היא אמרה לי, תקשיב, מיכל, נמאס לי מהתכונה הזאת, תראי עד לאן היא הביאה אותי. זה פתח לה את העיניים פשוט לראות בכל תחום היא כזאת, ובאמת אצלה זה הגיע חזק ביותר מהבית. אמא שלה פשוט לא החשיבה אותה, כאילו. היא אומרת ברמה שכאילו יכולה לצרוך עליה, זה כאילו מי את בכלל. והיא והאמא והרצון שלה, זה הדבר החשוב. יש כמה אחיות, יש היררכיה מאוד ברורה, מי זאת, מי זה. היא הייתה בתחתית, הרצון שלה לא שווה, היא בכלל לא מבינה מה היא רוצה. היה צריך לבנות מאפס את כל ההבנה של מי את, ומה טוב לך, ומה שטוב לך את תעשי, איך שנכון לך תהי, ככה. ומותר לך לטעות, וגם אם זה נכון, וגם אם זה לא נכון, וגם אם מישהו אוהב את זה, וגם אם מישהו פחות אוהב את זה, את לא חייבת למצוא חן בנקודה. כל הבסיסים, את כל האמונות האלה, היה צריך לבנות. מה שכן אפשר להגיד עליה, זה שהיא הייתה כל כך מוכנה לעבודה, שזה היה אחד המקרים שפשוט רואים איך מישהו לומד, מיישם. לומד, מיישם. והעבודה הייתה קודם כל תפיסה שמבינה מאיפה זה בא, ואחרי זה מה זה הבריא, איך נראה המצב הבריא, שעוד מעט תדבר עליו, ואז הייתה פשוט עבודה שהיא הייתה קצת קיצונית, כי המקרה שלה היה חייב ללכת לקיצון, שבעצם את כל הזמן, זה כבר מתחילות לדבר על העבודה עצמה, מתחילה להסתכל מה טוב לך, מה לא טוב לך, מה מאמץ אותך, אפילו טיפה, כשעובדים זה קיצוני. מה מאמץ אותך אפילו טיפה, מה נעים לך, מה רע לך, מי טובה לך בחברות,
המקום הזה שאת נמצאת בו, נכון לך? לא נכון לך? מרגיש לך שעושה לך טוב? התבוננות על כל מי שסביבה. מי מאוד מקשיב לי ואכפת לו, מי לא, מי מנצל אותי, מי לא. ניקוי של כל השטח, זה מה שהיה אצלה. ודבר נוסף היה, בקיצוני, למדנו איך להגיד יפה ולא כמלחמה, שאת זה עוד מעט נדבר על הכלים. איך אומרים יפה ולא כמלחמה את הרצון שלי, בצורה שמכבדת אותי, מכבדת את האחר, ובעצם מרגע זה, החובה שלה הייתה, אין דבר שאני עושה שלא טוב לי. בקיצוני, אבל ממש בקיצוני, זה היה, וואו, היא נתנה לי דוגמאות, כל שבוע הייתה צריכה לחזור ולספר לי מה היא עשתה, איך היא עשתה, איפה היא הצליחה, איפה היא לא הצליחה. לא ציפינו, גם סידרנו שהציפיות יהיו, שלא חייב להיות, את מסתדרת והכל, והכל קורה נכון. ברור שלא. אבל כן רוצים רף של עלייה, רף של יותר טוב, יותר טוב, יותר טוב, עד רמה של כבוד עצמי בריא. ואז היא סיפרה לי, אחד הסיפורים כדי להדגים כמה זה בניואנסים קטנים, והיא לא ויתרה על שום, היא פשוט עשתה הצגה, והיא שמה את התיק שלה על כיסא מסוים, בשורה מסוימת, ואז הגיע מישהו, כנראה זו קבוצה של כמה אנשים, והזיזו את התיק שלה כיסא אחד ליד, שברגיל היא אפילו הייתה שמה לב. אבל היא עכשיו בעבודה, והיא קיצונית עכשיו, היא צריכה להיות קיצונית, צריכה על כל דבר, אז היא הייתה חייבת להגיב על זה, כי זה לא נחמד, אני בחרתי את הכיסא הזה, אז אני רוצה את הכיסא הזה. אז היא אמרה להם, אני רואה שהזזתם את התיק. אז אמרה, כן, כן, זה בסדר, זה בסדר. תראי, פחות נחמד, אבל בסדר. אבל היא הייתה חייבת להגיב, היא הייתה צריכה להראות את הרצון שלה. היא הייתה צריכה להגיד איזה מילה, על זה שזה כאילו קצת פרצופון קטן, שזה פחות מוצא חן בעיניה, וזה בסדר. עכשיו, זה לא דרך רגילה של חיים. זה אולי קצת קיצוני, אולי מאוד קיצוני, לא כל אחד ייקח את זה אחרת, אבל בזמן של העבודה, זה מה שהייתה צריכה לעשות. היא הייתה צריכה, ממש כמו שהרמב"ם אומר, טיפה להיות באיזה מקום שמעיז להביא את עצמי, בצורה הכי יפה וכנה, לא יכול לצרוח על אף אחד, אבל כן לבוא ולעמוד על שלי. קיצוני, אני קוראת לזה עבודה רוחבית, שהיא צריכה להיות לא רק בזוגיות, היא צריכה להיות מול חברות, מול ההורים שלה, מול כולם. האמת שאני אומרת ההורים, לפעמים אני שמה את כל הרובד של המשפחה בצד, כי זה תלוי כמה זה מורכב שם. בכללי, מול אנשים, מול הבוסים, מול כולם. את עכשיו עובדת על זה רוחבי, והבחורה הזאת, אני חושבת, באמת, זה היה אחד הסיפורים הכי מהירים, נראה לי שתוך חודשיים, 3 זה היה גג, היא פשוט הייתה בן אדם כל כך אחר. כל החברות שלה, זה היו רק חברות שמעודדות ויודעות איך זה. כל המציאות שלה, מה טוב לה, מה לא, כמה היא בבית, כמה היא עוזרת, היא הייתה בקיצוניות, היא הייתה מנוצלת לחלוטין, באמת משהו קצת הזיה. היא התחילה בצורה יפה להגיד בכל מקום איך זה נכון לה, לא, כן. וזה היה מדהים לראות, תוך חודשיים, 3 היא נהייתה בן אדם חדש, והיא הכירה מישהו, היא גם ידעה להגיד מה היא רוצה, ידעה להגיד מה נכון לה, מה טוב, ממש בצורה כאילו שלא להאמין שזה אותו בן אדם, והיא קיבלה בחור מדהים, מדהים, באמת משהו מקסים. היא אחרי זה, עד היום באתי להגיד איפה היא רכזת, אבל אנחנו כבר אמרנו יותר מדי פרטים, היא מרכזת של איזה מדרשה מאוד מאוד מצליחה, יודעת להתנהל מול אנשים, יודעת להגיד, פשוט פלא לראות את זה. כל פעם שאני רואה אותה, אני בתדהמה מהבן אדם. ובאמת היא אחת הדוגמאות לזה שמהקיצוני הכי גרוע שבעולם אפשר לזוז עד ממש מעולה, וכל פעם, גם הרבה פעמים אני מספרת עליה לנשים מסוימות, כדי שידעו עד כמה זה בסדר, ועד כמה המצב שלהם סביר לחלוטין, ואת תצאי מזה, ואת תראי, ואת תהיי ככה, ואת יכולה להגיד, והזוגיות שלך תהיה זוגיות שוויונית, זוגיות שיש בה הערכה, זוגיות שיש בה יכולת לומר, ואז אנחנו מתחילות באמת לעבוד ממש פרקטית על דברים איך תכלס, איך עובדים. עכשיו תראו, יש בנות שזה יושב אצלהם כל כך עמוק, שההגדרה של אימות כל כך מאיימת עליהם, היא כל כך בשבילם מלחמה, בעקבות לצערי כל מיני דברים, וכל מיני דברים שמגיל מאוד מאוד צעיר,
או אפילו, לא יודעת מה, חרם שעשו עליהם בגיל מסוים, כל מיני דברים כאלה שזה יושב רגשית מאוד מאוד כבד. אם אני רואה שזה כבד ברמת חרדה, ברמת כאילו, אין אפשרות, אין מי לדבר, היא לא מסוגלת לעמוד מול משהו כזה, אני הרבה פעמים שולחת ל-EMDR, שזאת שיטה מדהימה, שמשתמשים בה גם בצה"ל, על כל מיני חרדות ועל כל מיני זה, דברים שכאילו יושבים, והשיטה הזאת בעצם מה שהיא עושה, היא לוקחת, היא מדברת על המוח שלנו כמו על קבצים בתוך תיקיות במחשב, ובעצם עם התיקייה של הקובץ שאומר ריב או עימות, הוא יושב בתיקיית היום ונורא, אז פשוט יש שיטה כזאת ב-EMDR שמעבירה את זה לתיקיית בסדר, תיקיית לא נורא. ובעצם היא עושה מעבר שכזה, וזה ממש עוזר, זה עוזר בטראומות, אם רואים אנשים עם טראומות, זה גם אני הרבה פעמים שולחת ל-EMDR, ואני אומרת לה, תעשי את זה, תחזרי, נוכל להמשיך לעבוד. כי זה מפריע ביכולת להתקדם. את יודעת מה צריך לעשות, את לא מסוגלת. הסברנו, ראינו שלא זז, לא זז כמה פעמים, חבל על הזמן. תפתרי את זה ברובד העמוק של זה, תחזרי אליי. אני בדרך כלל לא מתעסקת במקומות האלה עם העמוק. גם זה נראה לי משהו מאוד מאוד חשוב, לדעת עד איפה שלי, ואיפה זה מתחיל להיות טיפולי, או איפה זה מתחיל להיות, פשוט, אני מאוד מאוד בקטע של יעילות, אז כאילו, אם זה משהו, כאילו היא הבת שלי, אם אפשר לפתור את זה יותר מהר, אני רוצה לשלוח אותה לאיש יותר מהר, שתפתור את זה, אני מטרתי באמת ובתמים, לעזור לה עד כמה שאפשר מהר, שתתחתן. זהו, אז עכשיו, אם יהיה יותר מהר ככה, גם אם אני יכולה לעזור לה, וגם אם לאט לאט נצליח, יש לי עניין שהיא תלך קודם להיא, תחזור אליי. והן חוזרות. הן חוזרות, הן הולכות 4-5 פעמים, זה עוזר להן מאוד, חוזרות ועוברים הלאה. וכשבאים ואפשר לעבוד, וזה לא ברובד כזה כבד, מה עושים? לומדים את חשיבות הזה. אני מספרת להם דוגמה, וזה הרבה פעמים עובד טוב, אני מספרת להם את הדברים מהצד השני. אני אומרת להם, נגיד, אני מאוד כזאת שאומרת, אבל יש לי חברה, באמת חברה שלי כבר איזה 16 שנה, אני מתה עליה, אנחנו פתוחות, מספרות הכל, ושואלים איך קוראים לשיטה, EMDR. גם מוח אחד עושה את זה, 3 המימדים עושים את אותו, זה אותו אפקט של עבודה במוח על שינוי. שינוי תפיסות כאלה, כן? עכשיו, החברה המתוקה שלי, במקור שלה היא יותר מרצה, במקור, היא כבר לא. מעצם זה שהיא חברה שלי, היא כבר לא יכולה להיות מרצה, זהו, אי אפשר. עבר לה. אבל אני יכולה להגיד שהיה יום אחד, אני זוכרת שהיא באה ואמרה לי כזה, מיכל, תקשיבי, היא אמרה לי איזה יום אחד, בואי ניפגש וזה, ואמרתי, סבבה, את רוצה לבוא אליי? ואז פתאום היא יצאה עליי משום מקום מבחינתי, ואמרה לי, אמרתי לעצמי שאם עוד פעם אחת את אומרת שנבוא אלייך, אז אני, באמת, אני אומרת לך, זה כבר, זה, או שאני פשוט לא באה וזהו, או שאני אעז להגיד לך את זה, שזה כבר עובר כל גבול, ואני כזה, לא הבנתי אפילו על מה אני מדבר, מה בדיוק עובר כל גבול, לא הבנתי כלום. ואז היא אמרה, ואני לא שמתי לב לזה בכלל לפני זה, היא אומרת, תראי, כבר כמה פעמים אנחנו אומרות בואי זה, ואת אומרת בואי אליי, ומבחינתה זה התפרש כאילו שאני פחות משקיעה, כאילו שהיא תבוא אליי, לא שאני אשקיע ובוא אליה, שמבחינתי זה בכלל לא היה ככה או ככה, זה לא משנה. ואמרתי, את רוצה להגיד לי שכבר 10 פעמים זה קורה ומפריע לך ואת לא אומרת לי? אמרתי לה, באמת, שאני אבין. אז היא אומרת, כן, אני לא, בפעמים הראשון זה לא הפריע לי, אבל אחרי שזה נהיה כבר כזה רוטינה כזה, אז אמרתי לה, את יודעת, קודם כל אני חייבת להגיד לך שאין לי שום, זה אפילו לא מזיז לי, זה לא יותר או פחות. אצלי רצון, זה אני מציעה רצון, אני תמיד מביאה אותו בגדר הצעה. אם מתאים, מתאים, לא מתאים, תגידי. ככה אני בראש שלי. עכשיו, אצלה היא כזאת, היא קצת אירופאית. אצלה אם מישהו הציע משהו, כאילו צריך קודם לענות לזה. אם לא הייתי מציעה, היא הייתה אומרת. אבל אם כבר הצעתי, היא כאילו קודם נענית לזה. למדתי משהו, אגב, למדתי ממנה קצת נימוסין. אני ממש כאילו בקטע הזה כל כך ישראלית, שכאילו אני אומרת, אתה אומר, בוא נראה מה נחליט בסוף, נראה מה יהיה. והיא כל כך לא,
הרבה למדתי ממנה, כן? לא לשים את התיק על הרצפה, היא אחלה בן אדם, לימדה אותי הרבה דברים בחיים. לא, היא גם אחת הקואוצ'ריות הכי טובות שקיימות בעולם, היא מצרפת. היא עוסקת בקואוצ'ינג לקבוצות, למנהלים של סלקו, של טבע, רצינית. קוראים לה הודיה אמור, והיא מדהימה, היא פשוט אישיות, בכל מה שקשור להכוונת מקצוע, אני ישר שולחת אליה. היא מטורפת, משהו מדהים. הקיצר, אז היא אומרת לי את זה, ואני אומרת לה, תקשיבי נשמה, תקשיבי. יכול להיות, הרי החברות הזאת כל כך חשובה לי, שאמרתי לה, יכול להיות שאני הייתי מפספסת את החברה הכי טובה שלי, בגלל משהו שאפילו לא היה לי מושג שעשיתי לא בסדר, בעיניה, בגלל שהיא לא אמרה לי. זה נראה לך הגיוני? אמרתי, זה נראה לך הגיוני? ואז היא באמת תפסה את עצמה מהצד השני, והיא אמרה לי, תקשיבי, את צודקת, כאילו, באמת. ואמרתי לה, אם את חברה טובה שלי, אם משהו מפריע לך, את אומרת לי, זאת הגדרה, מבחינתי, זה הגדרה של חברות. חברות אמיתית, זה שאני אגיד לך את כל מה שיש לי, אני אפתח, אינטימיות, ועיקר האינטימיות זה שאם יש משהו שמפריע לחברות הזאת, אנחנו מדברות עליה, כאילו, זה נראה לי כזה פשוט. והיא אמרה, ידעת מה, זה כל כך נכון, אני לוקחת את זה בשתי ידיים, מאז היא התחילה להגיד לי הרבה דברים, אומרים לה. ובאמת, ואגב, תראו איזה מדהים, מאז שהיא התחילה להגיד לי, גם התחלתי לתקן, ואז גם נהיה הרבה יותר, טוב, לא רק אצלה, גם פתאום קלטתי אותי בחיים, פתאום תיקנתי דברים שלא קשורים, היא אמרה ושמתי לב על העולם, עליי בעולם, ואני מספרת את כל זה לבת המרצה הזאת, ואני אומרת לה, תראי עד כמה ברכה, כמה טוב יש באימות הזה, במוכנות להביא את המקומות הלא פשוטים האלה. כי המילה אימות בעברית, אימות, התחברות, עמית זה חבר. להתאמת זה להתחבר. כשאת לא מתאמתת, אז את גם לא באמת מתחברת, את לידי. כמו ויצמדו אל בעל פאור, זה רק צמוד, זה לא באמת דבקו. לדבוק זה שאני באמת, עם כל מה שיש לי. אז אני מסבירה לה את זה המון פעמים. אני מסבירה את זה לאנשים המון פעמים, למאמנת הזאת, ובעצם, כשהיא באמת בעומק מבינה שזה הטוב האמיתי, אז בעצם אני מתחברת אליה דרך המקום שהיא הרי מטרתה לעשות טוב. אז אני מתחברת אליה דרך אותו מקום שהיא רוצה. היא רוצה לעשות טוב, ואנחנו פשוט מגדירות מחדש את הטוב הזה. טוב אמיתי הוא לא טוב פשוט, חיצוני, נראה נקי. טוב אמיתי הוא טוב עמוק. הוא טוב שמביא את כל מה שיש בי, ואני הרי לא מושלם, ואני מביא אותו לשני. ואני מתאמץ ומתחבר ונקשר. ברגע שבנות מבינות את זה, בבאמת של זה, הם באמת, משהו משתנה להם, פשוט משהו משתנה להם במוח, הן מצליחות לקבל את זה. והן מבינות שזה הנכון. ואני אומרת, אני גם מחפשת אצלהם בחיים שלהם, האם יש פעם שמישהי מהחברות שלך אמרה לך משהו שלה הפריע. עכשיו, אם כן, אז היא אומרת לי, כן, ההיא והיא אמרה לי, ואז מה? ואז ידעת להיות אחרת, ידעת להיות טובה יותר בשבילה, ידעת לא לעשות את זה, ידעת כן לעשות את זה. ואני אומרת לה, וזה עשה ביניכם משהו פחות טוב? לא, זה עשה ביניכם פשוט, שאת יודעת כאילו איך היא פועלת, את יודעת מה טוב לך, אם זה היה משהו שהיא מבקשת ולא טוב לך, את יכולה להגיד גם, זה אני כן עושה, זה פחות נוח לי. עכשיו, כשמדברים על זוגיות, בואו ניכנס רגע לדוגמאות התכלסיות. נגיד הייתה מישהי, לחשוב על דוגמאות מהימים האחרונים. הייתה נגיד מישהי שאמרה לי, תקשיבי, הכל באמת סוף סוף בחור סבבה, והכל זורם לנו יחסית סבבה, הכל טוב, אבל בין לבין אנחנו בקושי מדברים, כי הוא לא מתקשר, והיא אומרת, עכשיו, אני לא רוצה לשנות אותו. מכירות את זה? אני לא רוצה לשנות אותו, מה, אני אגיד לו איך להיות, אז עכשיו הוא יתקשר כי אני אמרתי לו, אז אני לא אראה באמת איך הוא. עכשיו, אני אומרת לה, לא, מי שאומרת את זה, לא מבינה משהו בסיסי, שקשר בנוי משני אנשים, שכל אחד הוא 50%.
אם את אומרת, אם אני אגיד לו מה טוב לי, נגיד, אני אשמח שנדבר בין לבין קצת יותר. אם את חושבת שעכשיו זה שהוא ישתנה בשבילך, זה לא לראות מי הוא, אז את טועה טעות מרה, בגלל שהמקום הזה הוא בעצם מדבר על אני מביאה אותי, אתה מביא אותך, אני אומרת מה טוב לי, מוכנה כאילו להביא רצון, גם אם זה לא בול מה שאתה הבאת מההתחלה, ואני רואה איך אתה מגיב לזה. ברגע שאתה מגיב לזה בצורה שמכבדת, אני יכולה להמשיך להגיד. עכשיו, אותה מרצה, הרי היא לא רגילה להביא את הרצון שלה, היא לא רגילה להגיד איך טוב לה, היא לא רגילה שמישהו משנה רבע של משהו בשבילה. בשבילה זה כאילו היא ביקשה ממנו עכשיו, לא יודעת מה. שזאת לא מי הוא. אם אני אגיד מה אני רוצה, ואני אראה איך הוא מגיב, אם הוא אומר, לא, אני לא כזה, תקשיבי, זה אני לא ככה. או אם הוא אומר, אם זה חשוב לך, אז בשמחה. או אם הוא אומר, זה ממש לראות את הניואנסים עד כמה, ואם הוא אומר, אני אשתנה והוא לא משתנה, ואם הוא אומר, אני אשתנה והוא משתנה, את לומדת כל כך הרבה מעצם הבאת הרצון שלך, שזה עיקר הקשר. זה עיקר הקשר. אז אחד הכלים שאני מלמדת אותם, זה לדבר רק על עצמם. זה נקרא כנות בנועם. זה כאילו להגיד במקום הזה של, לי היה טוב, או היה משמח אותי אם היינו מדברים טיפה יותר, או יאפשר לי להביא את עצמי יותר, אם לא כל פעם להצטרך להתניע מחדש, כאילו מי איזה חימום באמצע, וכו' וכו'. המקומות האלה, זה משהו שהיא חייבת ללמוד להגיד. היא חייבת, קודם כל, בואו נעשה את זה מסודר. דבר ראשון, היא צריכה לזהות מה טוב לה, מה פחות טוב לה, וכו', ממש. דבר שני, היא עושה עבודה רוחבית. היא אומרת בכל מקום, אם טוב לה, היא צריכה להגיב, והיא לא חייבת להגיב על הטוב, אבל איפה שלא טוב לה, היא תגיב. איך היא תגיב? היא צריכה ללמוד שזה לא מלחמה, שזה טוב מוחלט, שאם היא תביא את הטוב שלה, זה יוצר טוב. והיא צריכה לדעת שכל פעם שהיא מביאה רצון, הרצון הוא בגדר הצעה. הרבה פעמים המרצות, עד שהן מבקשות משהו, אז כשהן מבקשות ולא עושים את מה שהן אומרות, הן נעלבות מזה כאילו מה קרה. ואני אומרת, לא. את צריכה להבין שלהביא רצון זה משהו, זה בגדר הצעה. גם אחרי נישואים. נגיד, אני אומרת, אני הייתי שמחה שניסה להורים שלי. ונגיד, הוא אומר, דווקא בא לי להישאר בבית. אז כאילו, יש איזה מקום ששוב, כאילו, אני לא רוצה להתאמן, אז צריך לדעת שאני מביאה את הרצון הזה בגדר הצעה, אתה שם את הרצון שלך בגדר הצעה, ואנחנו עכשיו מתחילים לדון עד כמה חשוב לך לנסוע, זה קריטי לך, מה הסיבות, עד כמה ממש חשוב לך שדווקא השבת הזאת נהיה בבית, ממש דיון כזה. או אולי אפילו יש סיבות, נגיד פעם הוא יכול להגיד, אבל כשהולכים אל ההורים שלך, אני לא מספיק לישון, ואז כל השבוע שלי הולך ככה וזה, אז בואו נחליט שאנחנו דואגים לזה שכשאני אלך תשע, מתחילים לפרק שם את העניין. לא מפחדים מהדיבור על רצונות שונים. אצל מרצים זה כל כך נראה מלחמה, שעצם הדיון הזה עושה להם לא, אז לא משנה, אז עזוב, אז לא משנה, אז בסדר, אז לא ניסה. אבל זה ימשיך את עצמו, וזה פשוט יאגור תסכולים. או כשאני אבקש, אני כבר אהיה די, כל הזמן עושים מה שאתה אומר, עכשיו צריך לעשות מה שאני אומר, ואז שוב, אין באמת התייחסות למה נכון עכשיו, יש יותר פרינציפ, ואני לא מוכנה, ובאמת נהיה מלחמה. אז אני מלמדת אותם גם את זה, ובעצם הם עושות עבודה רוחבית, לומדות איך להגיד בצורה נכונה, שמדברת רק עליי, לא אומרת לשני מה לעשות. מדברת רק על זה שלי יהיה טוב עם תתתה. אני ממש אשמח, או יעזור לי או כל פעם שקורה ככה ואתה אומר לי את זה, זה גורם לי לזה. אני לא אגיד לו, איך אתה עושה דבר כזה? זה נראה לך הגיוני? כאילו, מי עושה דבר כזה? או תשאל את כולם, זה לא עובד ככה. אין את זה, אין את כולם, אין את מה תעשה, לא תעשה. אני מדברת עליי, ואני אומרת מה יהיה לי טוב, מה גורם לי כשאתה עושה ככה. כשאתה לא מקשיב ואני אומרת לך כמה פעמים את זה ואת זה,
זה גורם לי להרגיש כאילו אני קצת אוויר, או כאילו אני פחות חשובה לך, ואני יודעת שאני חשובה לך, אז שם אני לא מבינה כל כך איך לאכול את זה. אני מדברת עליי בלבד. זה נכון לכל החיים. גם מול הילדים, וגם מול הבעל, וגם מול... כולם. אני, ככה קורה לי כשאתה עושה ככה קורה. וכשהן לומדות את איך להגיד, לומדות שזה חשוב להגיד, ולומדות עד כמה מבחינה אמיתית וארוכת טווח, זה מה שיבנה להם קשר בריא, שמה משהו בהם כל כך מוכן לעשות שינוי, שזה פשוט קורה. זה פשוט קורה. ומשם מתחיל בעצם סוג של ליווי כזה על התהליך הזה. אני יכולה להגיד לה, בואי ניקח לנו איזה 2-3 פגישות, 4, ונראה איך זה הולך. פגישה ראשונה, שנייה יהיו יותר רצופות, אולי הבאה תהיה אחרי שבועיים, אולי אחרי, ונעבור ונראה בעצם את התהליך שלך עולה. נראה ממש שזה מתחיל להיות מוחזק בתוכך כדרך חיים. וזהו, ואז מתחילים לראות איפה זה קורה כאן, המון עידוד, המון להראות לה ולראות כמה טוב זה עשה בקשר הזה וכמה זה עשה ככה. ומדהים, וזה באמת פלא לראות איך קשרים פתאום נבנים לה, ואיך אנשים מתחילים להרגיש אותה. ואנשים מתחילים להגיד לה, וואו, הדעת פתאום אני קולטת שכאילו הדעה שלך, זה ממש מדהים לראות את זה. זהו, בוא נראה אם יש עוד משהו שלא אמרתי. בוא נראה. יש לי עוד סיפור אחד. וואו, סיפור מדהים שקרה לפני גם הרבה שנים. זה סיפור, באמת, אני בדרך כלל לא מספרת אותו, אבל הוא אחד הטובים, אז אמרתי, אני אספר לכם. לפני, אני חושבת, בואי נעשה חשבון, כמעט 18 שנה, משהו כזה, דוגלות, זה משנות תימוניות, שאוהב להראות לך על ריצוי שיצא מאיזון, כאילו לשאול אותה איך לזהות את זה. מה שדיברת עכשיו, מה שאת שואלת אותה, כן, כן. איך אני מזהה אצלה בעצם. כן, שהיא... איך את עולה על זה? הרי לכל אחד יש טיפה ריצוי לפעמים, זה לא משהו... כן. יש איזון שהוא בסדר. נכון, שאלה יפה. רגע. יש לי דוגמה. אני מחפשת. יש לי דוגמה בינתיים. יש לי אחות שהייתה ילדה, תמיד הייתה... האמת שעכשיו הייתה, לפני יומיים הייתה. כן. מה את אומרת, מיכל? אפשר? לא שומעים אותך? אני אומרת... כן, אבל אני לא שומעת אותך. שומעת? כן. שומעת? כן. אני אומרת שיש לי אחות שהיינו קוראים לה רותקי, לא משנה. ככה היינו קוראים לה כשהיא הייתה ילדה. כל דבר, היינו שואלים אותה, את רוצה זה? הייתה אומרת, לא משנה. כזה בהמון חינניות ובהמון, כמו שסיפרת בהתחלה על הבן שלך. כן. זה ממש ככה. הרבה פעמים אני אומרת להם, כשמשהו נראה לי שהיא מרצה, לפעמים אני לא יודעת להסביר את ההתחלה של הנראה לי, לפעמים אפילו באיך שהיא מדברת איתי, אני קולטת שיש לה איזה מקום שנורא כל כך בא לקראת כזה, ולפעמים תוך כדי כמה שאלות, או קשרים עם חברות. אני שואלת הרבה פעמים בקשרים עם חברות, אם יש הדדיות מוחלטת בקשר. או שאת מרגישה לפעמים טיפה מנוצלת, או שאת מרגישה לפעמים... המון שאלות ברובד של קשרים עם חברות, אני שואלת לכיוון הזה. וגם, מהר מאוד, יש תחושה של קורבנות. כי מי שלא מונח במקומו, אז בשלב מסוים הוא מרגיש קורבן. קורבן תמיד כזה. נכון. ואז... ואז הכל מתחיל להסתבך. נכון, ואז הכל מתחיל להסתבך שם. והתחושת קורבנות מולידה, זה נושא שלם של שיעור שלם. אגב, אחת השאלות שאני שואלת, באם מתחיל להיות לי כזה סימני טלינג כאלה של ריצוי, אני באמת שואלת אותה, תגידי, כשאני שואלים אותך קפה או תה, מה את עונה? לא משנה. הלא משנה, זה הדבר הראשון שמורידים כשבאים לעבוד על ריצוי. אני אומרת לה, אין יותר לא משנה, כי אף אחד לא יבחר לך מה ייכנס לך לבטן. אם זה קפה או תה, תשברי את הראש מצידי 2, תגידי באמת. לפעמים בפעם הבאה שהיא באה, אני שואלת אותה אם היא רוצה קפה או תה. אני בודקת אותם. אין דבר כזה לא משנה לי בכל מה שקשור אלייך, זה שלך. אף אחד לא... הרי מישהו יבחר שם.
בסוף זה יהיה או קפה או תה, את לא תשתי את שתיהם. אז מה פתאום שמישהו אחר יבחר? כי קשה לך לבחור? תתאמני על זה. זה ממש חשוב. כן, שריק, אני רואה שיש לך עוד משהו להגיד. אז אני אספר לכם, סיפור לסיום. אמרתי שאת שלי אמרתי בהרצאה שלי. עכשיו תורך. בסדר. אז אני אומרת שלפני, נראה לי שזה היה 18 שנה, קשה להאמין שאני אומרת את זה, אבל זה אמיתי. זכיתי ללמוד אצל הרבנית רבקה שפירא זוגיות. גם הייתה שם הרבנית חנה, איך קראו לה? שהאחותה זה הרבנית שלומית רוזן. הכהן, דינה הכהן. זכיתי ללמוד אצלה בשנה האחרונה שהיא עוד לימדה. אז הרבנית רבקה, זה היה קורס כזה שהיה אפשר להיכנס אליו רק אם את נשואה 4 שנים. אז את יכולה לבוא ללמוד זוגיות. ואני הייתי נשואה 4 וחודשיים. אז הכניסו אותי. רק מה, זאת שהייתה אחריי, הייתה נשואה 18 שנה. ואחריה עוד וכן הלאה. והרגשתי כאילו מה, לא שייך, מה, כולם פה בגילאים של סבתא ואני ילדונת ומה נעשה, כאילו לא, בטח הדברים לא יהיו דוגמאות שקשורות אליי, והתבאסתי כזה. אז אמרתי לרבנית רבקה שנראה לי שאני אפרוש, אחרי השיעור הראשון. אז היא אמרה לי, לא כדאי לך. אמרתי לה, למה? היא אמרה לי, את תשבי לידי, ואת תראי מה קורה אחרי 18 שנה, שמישהי לא אומרת את מה שהפריע לה מההתחלה, ואת תראי מה קורה אחרי 20 שנה, שמישהי טה וכו'. ואמרתי, וואלה, היא אמרה לי, את תלמדי יותר מכולם, בואי תשבי כאן. והתיישבתי לידה, זה היה הדבר הכי טוב שעשיתי בחיים שלי, חוץ מלהתחתן עם בעלי. אז אני יכולה להגיד שבעצם מה שהיה, זה שאותה ישיבה לידה לימדה אותי את רוב מה שאני חושבת שאני יודעת היום בזוגיות, היא וכל השנים הבאות שבעצם הגיעו של ניסיון, והייתה שם, היה סיפור, היו 2 חסידות גור בתוך הקבוצה הזאת, שהאדמו"ר מגור הסכים להם ללמוד אצל הרבנית רבקה. 2 היו בעלות עסק ביחד, ושתיהם לא דיברו כל השנה. זה היה כזה כמו 2 חייזרים שמסתכלים עלינו, וזה היה קצת קשה. טוב, כל השנה היו את אלה שככה, וזאת סיפרה לזוגיות שלה, וזאת רבה עם זה שלה. היה מאוד מאוד מעניין ומורכב. ממש לקראת השיעורים האחרונים, נראה לי איזה 5 שיעורים לפני הסוף בערך, אחת מהבנות האלה אמרה, אני לא מבינה למה יש גברים בעולם. למה צריך להתחתן? מה הסיפור? למה צריך אותם בכלל? והרבנית רבקה די נחרדה מהשאלה, היא אומרת לה, רגע, את יכולה להסביר למה את מתכוונת? אז היא אמרה לה, תקשיבי, אני בבית שלי אני עושה הכל אני עושה. הבן אדם לומד תורה וחוזר אוכל וישן. זהו. חוץ מלהביא לי ילדים, הוא לא עושה כלום. היא אמרה לה, מה, הוא לא עוזר לפעמים בבית קצת? לא. הוא לא מחליף מנורה? לא, אני מחליפה. הוא לא הולך עם האוטו למוסך? אני הולכת. הוא לא הולך עם הילדים לישיבות כשיש יום הורים? אני עושה את זה. כלום, היא אומרת כלום, היא אומרת שום דבר, הבן אדם לא עושה כלום. אז היא התפלאה נורא, והיא אמרה לה, היא התחילה לשאול אותה קצת על הילדות שלה ועל זה, ואז התברר שההורים שלה היו רבים כל הזמן. היא זוכרת את ההורים שלה רבים כל הזמן. והיא סוג של הבטיחה לעצמה בגיל 16, שבחיים שלה היא לא תריב עם בעלה. זהו, אין עימותים, היא לא מוכנה לזה, היא שונאת את זה, זה הדבר שהכי שונאת בעולם, היא לא מוכנה. ואכן, היא קיימה. כל פעם שהיה משהו שהציק לה, היא לא דיברה עליו. היא פשוט בלעה אותו. במקום, היא ראתה שפעם אחת היא מבקשת לא קורה, אני אעשה. לא רוצה, עזבו אותי, לא תודה, ככה. ובעצם היא הזיזה את בעלה מכל חייה, כל פעם צעד אחרי צעד. הוא עושה ככה, אני אומרת לו, הוא רוצה ככה, אז שלא יעשה, אני אקלח אותם, לא צריך. וכולי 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 וכולי. הוא קונה ככה, אני אומרת לו, אין לי כוח לריב איתו. הוא לא מבין את זהו.
ובעצם מה היא עשתה? היא הרחיקה אותו מחייה ברמה שאין ריבים, אבל גם אין חיים, אין אהבה, אין קשר, אין כלום, אין את זה. ואז היא אמרה, הרבנית רבקה אומרת לה, אוקיי, הבנתי, עכשיו יש לי שאלה עלייך. אז היא אומרת לה, כן, היא אומרת, למה באת לפה? למה באת לקורס הזה? והיא אמרה, זה היה מדהים לשמוע את זה, היא אמרה, אני באתי להיכנס מאחורי הקלעים ולראות נשים אמיתיות שבאות לדבר באמת, לשמוע אם יש בעולם הזה באמת אהבה. ככה היא אמרה. אני רוצה לדעת אם זה רק בסרטים, או באמת באמת שאנשים מדברים באמת, יש אהבה. וזה היה מה זה מרגש, כולנו בכינו כזה וזה. ואז הרבנית רבקה אמרה לה, אוקיי, ומה בסוף גילית? ואז היא בכתה, והיא אמרה שיש אהבה. אז היא אמרה לה, ואיך גילית את זה? את יכולה להצביע פה על נשים שאת יכולה להגיד שהן אוהבות את הבעל שלהן, והיא הצביעה אחת-אחת על כל אלה שסיפרו כל השנה, על איך הוא מעצבן אותם, והריב הזה, ואיך הם מתווכחות איתו, ומה הוא אומר להם, ואיך זה... והיא אמרה, היא אוהבת את בעלה, וגם היא אוהבת את בעלה. ככה היא התחילה להצביע על כל אלה שדיברו. וכולם, את לא מבינה, בכינו שם, זה היה כאילו כאלה. ואז היא אמרה לה, אוקיי, ומה את יכולה להגיד על כל האנשים האלה, חוץ מזה שהן אוהבות את הבעל שלהן? אז היא אומרת שהן רבות איתו, הן אומרות לו, הן מדברות איתו. והיא אמרה, ואני לא מוכנה לזה, אני לא יכולה לחשוב עליי, מתווכחת איתו. אז זה היה כזה, רגע, מה זה אומר? פתאום אני זוכרת שאני הבנתי אז את אחד הדברים הכי גדולים בחיים שלי, והיא אמרה, משהו שגם היה מאוד מאוד חזק, היא אמרה לה, תקשיבי, היא אמרה, איך פתאום אני אריב איתו? אני לא יודעת לריב איתו. אז היא אמרה לה, את לא צריכה לריב איתו, זה יבוא לבד. את רק צריכה להוריד 3 דברים מהחיים שלך, שאת זה את לא עושה, זה שלו. ואז הוא התחיל להיכנס לחיים. ברגע שהוא התחיל להיכנס לחיים, הריבים יבואו לבד, don't worry. רק את לא תברחי שם, את תישארי שם. וככה היא עשתה. שבוע אחרי זה חיכינו לבואה, ואז אחרי כמה זמן היא לא הגיעה, באותו שבוע היא לא הגיעה, השותפה שלה הגיעה, ואמרנו לשותפה שלה, נו, מה הולך, איך הולך? אז היא אומרת, אל תשאלו מה קרה, קטסטרופה. היא החליטה שהיא לא מורידה את בדיוק באותו יום, נשרפה מנורה במטבח, היא לא החליפה אותה. והיא אמרה, זהו, אני לא מחליפה מנורות, לא הולכת למוסך, ולא הולכת עם הילדים לאספות הורים, לבנים. עכשיו זה שלו. באותו יום נשרפה המנורה במטבח. איך הקדוש ברוך הוא רב חסד, ישר הוא מתרגל אותנו, ואז היא אמרה לבעלה, נשרפה המנורה, אני אשמח שתתקן אותה. אבל בעלה שרגיל שהכל היא עושה, לא עושה את זה. עבר יום, אמרה לו שוב, עברו יומיים, אמרה לו שוב, כבר בעצבים, ועכשיו יש לה לגיטימציה להתעצבן. ואז היא באיזשהו התחילה להגיד לו, תגיד לי, מה אני בכלל ביקשתי ממך עד היום? מה בכלל ביקשתי ממך? עד שאני מבקשת לך משהו? אז אתה לא יכול לעשות את זה, התחיל לצרוח עליו וזה. היא אומרת, ואז הוא לא נשאר חייב, ואמר לה, את מעיפה אותי מהבית, את לא רוצה כלום, את לא נותנת לי לחיות פה בכלל, את רק זה וזה, גמרת לך. וואי, תקשיבו, זה היה, היא אמרה, השותפה שלה אמרה שהיא רצתה לשלוח מעטפת נפץ לרבנית רבקה באותו שבוע, ואנחנו כזה אכלנו את האצבעות, יאו, מה יהיה, מה הם יתגרשו בסוף, מה יקרה וזה, ואחרי הכל ביידיש, לא. הן מדברות עברית לכל דבר לחלוטין, ואחרי שבוע חיכינו שהיא תבוא, כי עכשיו היא לא הגיעה. שבוע אחרי זה היא שוב לא הגיעה. השותפה שלה סיפרה שהם באילת. אחרי 18 שנה שהם לא יצאו אחד עם השני אף פעם, הם נסעו לאילת לשבוע. היא אמרה שהם פשוט היו חייבים להשלים 18 שנה את כל מה שקרה להם בחיים. זה פשוט היה מרגש. אני בכיתי שם, נטפתי כולי להתרגשויות ומה זה, וכמה חשוב להיות מוכנים להגיד ולהתאמת. ובאמת, זה היה שיעור מאלף מהסרטים, זה היה בשבילי חוויה, אין שנייה לה לשמוע את זה ממקור ראשון. אז זה, אני מספר, את זה לא יוצא לי יותר כדי לספר, בטח לא בפירוט הזה, לבנות, אבל זה מוביל אותי, זה מפעיל אותי.
זהו, אני חושבת שזה אחד המכשולים הכי גדולים שאני מוצאת שקיימים, המון המון, וברגע שמורידים אותם, דברים פשוט זורמים. להמון בנות זה פשוט דרך לחתונה ישרה ובריאה. אז זהו, נראה לי נסיים פה, וזהו, בעזרת השם, שיהיה בהצלחה גדולה. מיכל, תודה. תודה, מיכל. מיכל, תודה רבה, איזה הרצאה נהדרת. תודה רבה, מיכל. איזה כיף. ממש תודה לכם. תודה רבה. מעניין, מחכים, ממש תודה רבה. אז שיהיה בהצלחה, בנות, זה כל כך, זה מהמם לראות עד כמה, וגם כמה צריך כאילו עוד ועוד מאמנות, ושזה יהיה במקצועיות וטוב כזה. אני חושבת שזה אחד הדברים שהכי, הכי, הכי נצרכים בדור שלנו, ואשרנו שיש לנו חלק בזה, באמת, שנזכה כולנו לבנות בתים, שנזכה לחתן את הילדים שלנו, ושנזכה לחתן את כל מי זה מצחיק, צריך מאוד להיזהר, ואני אומרת לבנות, תדעי לך באמת, וזה אמיתי לי, אין לי עניין לחתן אותך בכל מצב, יש לי עניין שיהיה לך טוב. אני פשוט מאמינה שניסויים זה הדבר הכי טוב שאפשר לעשות, אז כאילו, אם זה מישהו טוב, אז כן, כמובן. טוב, תודה רבה, באמת תודה על ההזדמנות. תודה לך. בנות, אני רוצה להגיד משהו בקשר להקלטה. מהממת. אני רוצה להגיד משהו בקשר להקלטות, אני מקווה שהכל יסתדר ובאמת נעלה את ההקלטות של שתי ההרצאות האלה. לכן, אני עוד לא מכבה את המחשב. תצאו אתן מן הפגישה, אני לא מכבה אותה, כדי שהמחשב יעבוד וישלח את ההקלטה, ואז נוכל לשלוח אותה אליכם. שרית, את ההקלטות, ההקלטות של אבישג ושרית, שלחתם לך? של אבישג עלתה, של שרית תעלה. איך אוקיי, נכנסים, ממש תודה איך רבה אפשר לכל. להיכנס למה שהיה? יש קישור, בקבוצה שלנו יש קישור. אני אשלח לך תוכל בפרטי. לשלוח? תודה, בסדר, מרים? תודה, תודה. תודה רבה תודה רבה. רבה על כל הכנס, היה מצוין, היה נפלא. רגע, חבל יש עוד שאפשר הערב. יש עוד הערב. להיות בסדר, אני מקווה שאני אוכל להיות, אבל anyway, תודה רבה, הכל מצוין, חבל שלא נפגש פנים אל פנים, אבל גם כך זה מצוין וטוב. כן. טוב, נעמתם. להתראות. אריק, להתראות. להתראות, לילך. שרה, להתראות. להתראות, שריק, תודה על הכל. שרה, תודה רבה. דקה נעימה. מה את אומרת? אני אמן, אומרת אמן. גדול. אמן, אמן. להתראות. איך יוצאים מזה? איך יוצאים מזה, יהודי? נתקעתי. אמרתי, אני לא יכולה לסגור כי המחשב שלי עובד. חכי שנייה, אני אעשה משהו. פשוט תעשי, יש לך בצד end, תלחצי על זה, ואז רגע. כתוב לך live. וואי, היא הייתה מהממת וגם את. איפה? מה אמרת? איזה כיף לראות את הפנים, זה כל כך הרבה יותר כיף לראות פנים מאשר... נכון. תגידי, איפה אמרת? על מה רואה ללחוץ? למטה מצד ימין כתוב לך end, או כתוב לך live, זה meeting. לא. טוב, תכף, שנייה, אני לא אשתתף. תישארי איתי, יהודית. מה לא, לעשות? אני צריכה דברים אחרים, תודה, ממי. וואי, ההרצאה שלך הייתה אליפות, מהממת, וגם היא מקסימה מיכל. כן, בהחלט. טוב, ממי, אני לא אפריע לך, ביי. את לא מפריעה, מותק. להתראות, תודה לך, ביי. להתראות.